שלום חברים, הנה שוב אנחנו בסרטונים של חנן ברויר. אחרי שבסרטון הקודם הראיתי לכם איך אנחנו יוצרים שאלות בתוכנה שאותה אביב לימד אותנו איך לפתוח, בסרטון הזה אני רוצה להראות לכם איך אנחנו בעצם מצליחים ליצור אפשרות להקפצה לנקודות מסוימות בסרטון עם משימה, שאלה, מטלה, מה שאנחנו רוצים. הנה, אנחנו יוצאים במסך, אותו אתם כבר מכירים, כל הסרטונים הקודמים. אנחנו לוחצים פה על תגובה חדשה, אתם רואים שזה בצבע אדום, רואים את הסמן שלי, אני לוחץ וקופץ לי בעצם, נראה טיפה למטה שתראו, קופץ לי בעצם השורות האלו. השורות האלו זה האפשרות שלי לכתוב תגובות. עכשיו אם אני רוצה שזה יופיע באמצע הסרטון, אני אלחץ על פליי, אתן לסרטון קצת לרוץ, אפילו לדלג קצת קדימה ככה שיהיה מעניין. עכשיו, הנה, ב6 דקות החלטתי לעצור, אני רוצה לכתוב פה איזו הודעה שיהיה לחבר'ה להסתכל, לקפוץ ישר לפה, בלי לעבור על כל הסרטון. אני כותב את ההודעה שלי, ראו קטע זה, אוקיי? אם זו ההודעה שאני רוצה. יש לי כמובן עוד פעם את האפשרות להשב בסרטון הזמן הקלדה, שאם אני רוצה לעשות את זה אונליין, תוך כדי שאני רואה את הסרטון, אני רוצה להעלות להם נקודות, זו גם אפשרות, אני צריך ללחוץ על זה פשוט, ואז זה יעצור אותם, והם יחכו להקפצה של ההודעה שלי. אני לוחץ פה על הודעה, כמו פעם שעברה, והנה זה קפץ פה. עכשיו תראו, אם לצורך העניין הם היו בקטע יותר מוקדם, כמו שאתם רואים שהסרטון עכשיו, אני רוצה שהם יקפצו שם, לוחצים פה על רגע, אני אשתיק את המיקרופון. אם הם ילחצו כאן, וזה יקפוץ ל6 דקות ו54 שניות, כמו שהיה קודם. הופ, ראיתם? ועוד פעם, זה כל פעם מקפיץ לאותה נקודה. תודה רבה, וניפגש בעצם בסרטון הבא. להתראות.